ערב טוב. אנחנו נמצאים היום בימים ימי החנוכה, אבל אנחנו נמשיך את סדרת ההרצאות שלנו בתהילים. בעזרת השם בסוף השיעור נאמר כמה מילים לכבוד היום, לכבוד החנוכה. אנחנו חזים במזמור בתהילים, מזמור י', הייתי רוצה לעמוד על פסוק ד', רשע כגובה אפו בא לדרוש, אין אלוהים כל מזימותיו. מבארים המפרשים, רש"י במקום, רשע כגובה אפו, הרשע בגובה, בגסות רוחו, כגובה אפו, דהיינו, יש לו את גאווה גדולה ויש לו גסות רוח, מה שקורה איתו, בא לדרוש, הוא לא דורש את האלוקים, הוא לא פונה אל השם יתברך, הוא מחזיק מעצמו, הגאווה שלו לא נותנת לו לחשוב שהוא צריך עזרה ממישהו, אלא תמיד הוא תולה את ביטחונו בעצמו, ביכולותיו, בכוחותיו. רשע כגובה אפו, בא לדרוש. הוא לא דורש את השם, הוא לא מבקש מהשם דבר, הוא מחזיק מעצמו, בוטח בעצמו, סומך על עצמו, ובזה נגמר הסיפור. אין אלוהים כל מזימותיו. ויתרה מזו, הוא חושב שאין דין ואין דיין, אין אלוקים, אין שופט. כל מזימותיו, כל מה שיעשה, אין מי שיעניש אותו על מה שהוא עושה. ככה זה אדם שיש לו מידת הגאווה. אדם שנגוע במידת הגאווה, וכגובה אפו, זה נקרא הרשע כגובה אפו, שיש לו גסות רוח, אז הוא חושב, אני ואפסי עוד. אין שליט נוסף אליי, אין בעלים נוסף עליי, אני עושה מה שאני רוצה, הוא לא דורש את אלוקים, הוא לא פונה לשם יתברך בבקשת עזרה. למה? כי יש לו גאווה. מתי האדם פונה לבקש עזרה מאת השם? רק אדם שהוא נמצא במצב שהוא כנוע לפני השם יתברך, יש לו מידת הענווה, אז הוא מרגיש בעצמו שהוא שפל, מרגיש בעצמו שהוא נזקק, שהוא נצרך, אז הוא פונה לשם יתברך. מענה השם הושיענה, אנה השם מצליחנה, אז הוא פונה לשם. אבל רשע שיש לו גאווה והוא גס הרוח, וחושב שאין מבלעדיו, והוא הכל, והכל תלוי בו, אז בא לדרוש. הוא לא דורש את השם, הוא לא מתפלל לשם, הוא לא מבקש מאת השם דבר. למה? כי הוא, גאווה שלו לא נותנת לו לבקש, לא נותנת לו להתחנן, הוא לא אחד שמבקש. וממילא, יתרה מזו, עד כדי כך הוא מגיע אפילו הכחשה. הוא מכחיש את הדין ואת המשפט, את בורא עולם. אין אלוהים כל מזימותיו. מה הוא חושב? אין דין ואין דיין. כל מה שהוא יעשה, אין מי יאמר לו מה תעשה ומה תפעל. שום דבר. אף אחד לא מעניש אותו, אין שכר ואין עונש, אין מעליו דבר. כל זה נובע מאיזו מידה? מידת הגאווה. מידת הגאווה היא מידה קשה ביותר. שורש כל החטאים, שורש כל העוונות, מאיפה באים? ממידת הגאווה. האדם שהוא גאה, האדם שהוא יש לו את המידה המגונה הזאת, כל החטאים שבעולם יונקים ממנה. כל החטאים, מידת הכעס יונקת מהגאווה, המחלוקת מהגאווה. חז"ל אומרים, הקנאה, התאווה והכבוד, כן, מוציאים את האדם מן העולם. מאיפה באים הקנאה? מה שורש המידות של קנאה, של תאווה, של כבוד? מה השורש? מידת הגאווה. מידת הגאווה זה השורש של שלושת המידות המגונות הללו, שהן נקראות, מוציאות את האדם מן העולם. מוציאות אותו, מפקיעות אותו מן העולם. הן לא נותנות לו לחיות. אומרים הגדולים, מוציאים את האדם מן העולם, את האדם שבו. הקנאה, התאווה והכבוד, מוציאים את האדם שבו. הוא נהיה פתאום חיית טרף. הוא מפסיק להיות אדם, הוא לא בן אדם. כי בן אדם זה מידות. אם אין לאדם מידות, אז הוא לא בן אדם. ולכן, אדם רשע כגובה אפו, הוא מאבד, כתוב כאדם שיש לו גאווה, הוא מאבד את המושג שיש מעליו בורא. הוא מאבד את הכל. הוא לא מחזיק משום דבר אחר שקיים מבלעדיו. אנחנו מוצאים שהגדולים ביותר בעם ישראל נתברכו באיזו מעלה? מידת הענווה. כיוון שכפי שאמרנו, מידת הגאווה שורש כל חטאת, מידך גיסא, מידת הענווה
שורש לכל ההצלחות ולכל הסייעתא דשמיא. מי שזכה למידת הענווה, הוא זוכה לכל הברכות, זוכה לכל ההצלחות. מי לנו יותר גדול מהגדולים שבישראל? אברהם אבינו, כן? דוד המלך, משה רבנו, אהרון הכהן, גדולי עולם, גדולי עולם שמעניקים חמה בקומתם, אבות האומה, שכל אלה הצטיינו בעיקר במידת הענווה. אברהם אבינו, שעליו נאמר, נשיא אלוהים אתה בתוכנו. כאשר הוא פנה לבקש חלקת קבר, מה ענו לו אנשי עפרון החיתי, כל החיתים שם, אמרו לו, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, במבחר קברנו כבר מתך. איש ממנו את קברו לא יחלה ממך, מקברו מתך. בבקשה, אתה נשיא אלוקים אתה. כלומר, אברהם אבינו, הייתה לו הערכה כל כך גדולה, שהחזיקו ממנו נשיא אלוקים. ועם כל זה, מה אומר אברהם על עצמו? אנוכי עפר ואפר. עם כל גדלות גדולה כל כך, עם הפסגה שהגיעה אליה אברהם אבינו, שאמרו לו שהוא נשיא אלוקים, וכל כך כיבדו אותו, כל כך כיבדו אותו, הייתה לו התבטלות כל כך גדולה, שהרגיש אנוכי עפר ואפר. אותו אברהם, שהיה מוכן למסור את נפשו בכבשן האש, אז כשעמד עליו נמרוד הרשע, ואברהם אבינו, הוא שלח לכבשן האש, נעשה לו נס, והשם יתברך הציל אותו מכבשן האש, והוצאתו מאור כסדים. השם יתברך עשה לו נס. אברהם אבינו לא השתנה המהות שלו. האישיות שלו לא השתנתה. הוא נשאר אותו אברהם, נשאר אותו צדיק, אותו ענב. אבל עכשיו נעשו לך ניסים, אתה תתחיל עכשיו להרים את הראש, תרגיש טוב, אני זרקו אותי לכבשן האש, ויצאתי משם בריא ושלם. אני אתחיל להתנסות, תתחיל להרגיש גאווה מהי. ותדעו לכם, גאווה ברגע אחד יכולה להשתנות. ברגע אחד יכולה להשתנות. ברגע שאדם נכנס בו גאווה, יכול להיות אפילו הענב הכי גדול, הצדיק הכי גדול, אם נכנס בו גאווה, יכול לרדת בכל המידות שלו. מובא בשבחי הארי ז"ל, שהארי הקדוש, בלוויה של הרמ"ק, רבנו משה קורדוברו, הוא שאל את הסובבים, מי רואה מה שאני רואה? היה שם איזה בחור אחד. אמר לו, אני רואה. אמר לו, מה אתה רואה? ואני רואה לראשו של הרמ"ק, שרבנו משה קורדוברו, אני רואה עמוד אש. אתה רואה עמוד אש? אשריך שזכית. אתה ראית דבר כזה? תבוא אליי מחר. אומרים שהוא רצה להציע לו שידוך את הבת שלו. אמר, תבוא אליי מחר. אותו בחור, שהיה בדרגה כל כך גבוהה, שהיה לו גילוי כזה גדול, שיכל לראות את עמוד האש לראשו של רבנו משה קורדוברו עליו השלום, הרמ"ק, כן? והאריזה להתפעל כל כך ממנו, שהזמין אותו לבוא לביתו. כשבא למחרת לביתו, ודפק בדלת של הארי, הארי פתח את הדלת וראה אותו, ראה על פניו שהוא נכנסה בו קליפה וטומאה, גירש אותו מביתו. אמר לו, לך מכאן. מה קרה? אותו יום שהוא שמע שהאריזה להתפעל ממנו, נכנסה בליבו גאווה. והגאווה שנכנסה בליבו, גרמה לו לקבל טומאה, והטומאה הזאת הרחיקה אותו מהזכות להתקרב למרן הארי. ברגע אחד, היה אדם גדול, היה ענק שבענקים, יכל לראות עמוד האש מעל מיטתו של הרמ"ק, אבל ברגע שנכנס בו מידת הגאווה, הוא נטמע, והטומאה הזאת גרמה לו שהארי ז"ל גירש אותו בביתו. אמרו, תלך מכאן, הפסדת את מעלתך, היית במעלה גדולה והפסדת אותה. ברגע אחד, מידת גאווה יכולה להפיל את האדם עד התהום. גאוות אדם תשפילנו. אדם שהוא גאה, הגאווה יכולה לגרום לו להשפלה עד התהומות, לא רק מבחינה גשמית, אלא גם מבחינה רוחנית. אז אברהם אבינו, שיצא מאור כסדים, ומידתו הייתה, מעלתו הייתה גדולה ונשגבה, שום דבר לא דיבר אליו. אנחנו מה? ואני עפר ואפר, אומר אברהם אבינו על עצמו. יתרה מזו, אברהם אבינו הלך עם אליעזר, ונלחם עם מי? עם אותם המלכים, אותם מלכים גדולים ועצומים. אברהם אבינו מסר את נפשו להציל את לוט, ונלחם בכל המלכים הללו, והקדוש ברוך הוא, כן, הביא ניצחון גדול לאברהם. מה קורה אחרי זה? האם השתנה אברהם אבינו? האם האישיות שלו השתנתה? האם הוא פתאום קיבל גאווה להרגיש שאני ניצחתי מלכים? אני גיבור גדול? שום דבר. אותו אברהם נשאר אברהם בענווה שלו, בפשטות שלו, בצניעות שלו, אנוכי עפר
ואפר. אותו אברהם אבינו שהובטחה לו ארץ הקודש, אותו אברהם אבינו שהקדוש ברוך הוא בחר בו ואמר לו לאברהם אבינו, ממך אני אעשה גוי גדול, כן, יצאו ממך זרע מבורך, זרע אנשים, אתה תקום ממך אומה גדולה. עם כל זה אברהם נשאר בתמימותו, בפשטותו, בצניעותו והנבטנותו. ומה הוא אומר על עצמו? אנוכי עפר ואפר. אני, וזה לא סתם אברהם אבינו אומר את זה מן השפה ולחוץ. הרבה אנשים שגאוותם בשמיים, הם יכולים לומר על עצמם, אנוכי מה אני עפר ואפר, אני שום דבר. זה סתם דיבורים. זה דיבורים מן השפה ולחוץ. אברהם אבינו, כשהתורה מעידה עליו, שהוא אומר על עצמו, אנוכי עפר ואפר, כלומר זאת האמת לאמיתה, שאברהם אבינו הרגיש בעצמו, בנפשו, שהוא עפר ואפר, מול הדת כבודו, מול השם יתברך, עפר ואפר. דוד המלך עליו השלום. דוד המלך שיהיה לו את כל הכלים ואת כל הסיבות שיהיה לו מידת הגאווה. דוד המלך עם כל הסיבות הטובות שיהיה לו את מידת הגאווה. היה מלך על ישראל, זה דבר ראשון. דבר שני, לא סתם שהיה מלך, היה מלך גיבור. מי יותר גיבור מדוד שקם ונלחם כשהיה צעיר מול גוליית הפלישתי, גוליית הפלישתי שאף גיבור והיה לו את התעוזה לבוא וללחם בגוליית, בא דוד ועמד שם, והשם הביא לו ניצחון כזה גדול, אפילו שחרב אין ביד דוד, הוא לא נלחם בגוליית, לא בחרב ולא בחנית, אלא נלחם בגוליית, במה? בתפילתו של השם יתברך. אמר, אני בא אליך בשם השם צבקות, ולוקח את המקלע, שם את האבן, ומשליך אותה על גוליית, והורג את גוליית, חרב אין ביד דוד, לקח את החרב מיד גוליית, וקרת את ראשו של גוליית. ניצחון כזה גדול. ומה קורה לדוד? דוד המלך נשאר בענבה שלו, נשאר בפשטות שלו, נשאר בצניעות שלו, ההתבטלות שלו נשארה אותו דבר. מה אומר דוד המלך עצמו? אנוכי תולעת ולא איש. מה? אנוכי תולעת? אתה דוד, מלך ישראל. אתה המלך. אתה זה שהבאת ניצחון כזה גדול לעם ישראל, שניצחת ועמדת מול גוליית הרשע, ואתה קראת את ראשו, והבאת ניצחון כל כך גדול. נשארת דוד המלך באותה תחושה, אנוכי תולעת ולא איש. יתרה מזו, כאשר ניצח דוד את גוליית, עשו לו תהלוכת ניצחון, והיו שרים ומשוררים לפני דוד. היכה שאול באלפיו, ודוד ברביבותיו. דוד ברביבותיו, כולם שרים, היכה שאול באלפיו, דוד ברביבותיו. ומה קורה לדוד? הלב שלו רך, הלב שלו נמוך, ואנחנו, ואומר דוד, אנוכי תולעת ולא איש. אני כלום, תולעת ולא איש, לא שווה דבר, לא שווה כלום. אני, השווי שלי, הערך שלי הוא כלום, תולעת ולא איש. הדוגמה השלישית, משה רבנו. מי לנו יותר גדול ממשה רבנו? זה משה האיש. אשר הקדוש ברוך הוא בנה את כל עם ישראל יחד עם משה רבנו. הוא הוציא את עם ישראל מארץ מצרים. היכה את פרעה מכות נאמנות. קרע את הים. הוריד לנו את המן במדבר. הוציא מים מן הסלע. מה לא עשה משה רבנו לעם ישראל? יתרה, המעמד הנשגב ביותר, מעמד הר סיני, עולה משה רבנו להר, מדבר עם האלוקים, 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי, שום דבר, ואני מקבל תורה מפי השם, עד כדי כך שנתקדש כל כך משה רבנו, שמהלך בעליונים, מדבר עם מלאכים מוסרפים, מה זה? איזה דרגה גדולה, עד שכשדיברו איתו המלאכים, ומשה רבנו פחד מהם, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אחוז בכיסא כבודי, לאחוז בכיסא כבודו יתברך, זה משה לא היה משה סתם, זה היה מלאך, על האדמות ויותר, יותר ממלאך. עם כל זה, משה רבנו, מה נאמר עליו? והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. זה לא נתפס, לא נתפס בשכל. איך אפשר לשלב את שני הדברים האלה יחד? מצד אחד, גדלות כל כך גדולה, גדלות ענקית, להגיע לדרגה של לדבר עם האלוקים, לעלות לפני הר סיני, להיות כמלאך השם, יתרה מזו, פניו קורנות. בני משה היו קורנות מהגילוי שכינה שהיה לו עם השם יתברך, שהוא דיבר עם האלוקים פנים בפנים. מה קרה לפנים שלו? קורנות, כמו שמש, אי אפשר להביט בפניו. כשירד משה לדבר עם העם, העם לא יכלו להביט בפניו. אמרו לו, אי אפשר להסתכל על הפנים שלך, כמו תסתכלו בשמש, תסתכלו אם אפשר, העיניים נשרפות, אי אפשר להביט בשמש.
אי אפשר להביט בפני משה רבנו. מה היה עושה משה רבנו? עוטף את הפנים שלו במסווה, שם איזה סדין על הפנים, ככה מדברים איתו. מתי הוא מוריד את המסווה? כשהוא מדבר עם האלוקים. כשהוא מדבר עם השם יתברך, הוא מוריד את המסווה. כשהוא צריך לדבר עם העם, מכסה את הפנים, כי אי אפשר להביט בפנים שלו. אז משה רואה, אפילו לדבר איתו אי אפשר. אי אפשר להביט בפניו, אי אפשר לראות את הפנים שלו. אז לכאורה, אותו משה, שאי אפשר להביט בפנים שלו, שפניו היו קורנות, אז אולי טיפ-טיפה להרגיש טוב. קצת הרגשה טובה, אני משהו, אני משה רבנו, בסדר, אתה יודע, לא משה רבנו, משה רבי, או לרב מוישה, משהו, איזה מעמד מסוים, כלום, אנחנו מה? כי תלינו עלינו, מה אנחנו? שום דבר, כלום, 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 אפס. משה רבנו, הייתה לו התבטלות כל כך מוחלטת, וזה מודגש בפסוק, התורה הקדושה מעידה על משה רבנו, והאיש משה ענב מאוד נחלט, מכל האדם אשר על פני האדמה. אתם מבינים את הפסוק כמה הוא מפחיד? מה זה מכל האדם אשר על פני האדמה? אני תמיד אומר, תדמיינו לעצמכם איזה בן אדם אחד שנמצא, איזה קניבל, אוכל אדם, כן? האדם הכי נחות, זרוק בג'ונגל, בלי קטוע ידיים, קטוע רגליים, עיוור, סומע, חרש, אילם, פצוע, מוקש חין, מצורע, יש משהו להוסיף לו? הוספנו את הכל, נכון? יש לו גאווה יותר ממשה רבנו. גאווה? יש לו גאות. כי הרי כתוב אומר, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, כולל הבן אדם הזה. כל האדם, כל הבני האדם שיש בעולם. באותה תקופה. מכל האדם אשר על פני האדמה, וזה ודאי מדבר גם מבריאת העולם ועד ימינו ועד סוף הדורות. לא קם כמשה. אבל מכל האדם אשר על פני האדמה, לא היה יצור בעולם שלו ענווה יותר גדולה ממשה רבנו. ההתבטלות שהייתה למשה רבנו הייתה אבסולוטית, מוחלטת, יותר מכל נפש חיה ביצירה. כלומר, תיארתי לכם פה דמות של אדם הכי אומלל שיכול להיות, שאין לו על מה להתגאות בכלום, עם כל זה, משה רבנו יותר ענב ממנו. והאיש משה, והאיש משה, זה לא סתם איזה מוישה, זה האיש משה. אותו האיש, שזכה לכל המעמדות הגדולות האלה, שדיבר עם הקדוש ברוך הוא. יש ממנו לזכות את ישראל, זה הוא אמר לו. כן, זה שהוא סירב, ברור. גם הסירוב הזה להיות שליח, הוא לא הרגיש מסוגל להיות. טוב, שם הסברנו את זה. למה כשהשם אמר לו, תלך, תהיה שליח שלי, לגאול את ישראל, אמר משה, שלח נא ביד תשלח. כל מי שתשלח יותר טוב. אז שם הסברנו, למה כל מי שתשלח יותר טוב? משום שמשה רבנו לא השתעבד במצרים. הוא לא השתעבד. אז הוא אמר, בשביל להיות שליח של עם ישראל, צריך שיבוא מישהו שירגיש מה זה להיות משועבד. אז הוא מרגיש את הכאב של עם ישראל. הוא יכול להיות שליח. אבל אני לא הייתי עבד. אני גדלתי בבית של פרעה. לא ידעתי מה זה התחושה של העבדות. איך אני יכול להיות שליח? לכן כל אחד אחרי שתשלח הוא יותר טוב ממני. אבל כמובן הכל נובע ממידת הענבה של משה. ולכן כתוב, האיש משה ענב מאוד מכל האדם, אשר על פני האדמה. אדם זה ראשי תיבות, אברהם, דוד, משה. אלה שלושת האנשים הענוותנים בעולם. האדם, אברהם, דוד, משה. גם בפרקי אבות כתוב, מאוד מאוד הווה שפל רוח. מה זה מאוד מאוד הווה שפל רוח? מאוד, כמו מי? כמו מאוד. כמו משה, אברהם, דוד. שלושת הענוותנים הגדולים בעולם. אבל השלושה האלה הם השלושה הגדולים ביותר, שלושה המעולים ביותר, הנבחרים ביותר, האנשים החשובים ביותר, שעם כל מעלתם החשובה שהגיעו לפסגה, אם זה מצד מלוכה, אם זה מצד הנהגה, אהרון הכהן היה הכהן הגדול שנכנס לפני ולפנים. אומר משה רבנו, על משה ועל אהרון, אנחנו מה? כי תלינו עלינו. כל גדולי עולם אלה זכו למידת הענווה. ומאיפה למדו את זה? למדו את זה מהשם יתברך. אומרת הגמרא במסכת סוטה דף ה', שכולם אלה, כל הגדולים הללו, למדו מידת הענווה מהבורא יתברך. הקדוש ברוך הוא, כשרצה לתת תורה לעם ישראל, היו הרבה הרים שרצו לקבל את התורה. הרבה הרים, הרים גבנונים, הרי בשן, הרבה הרים רצו שיהיו האולם הגדול שעליו תינתן תורה. אבל הקדוש ברוך הוא במי בחר? בהר סיני.
הר הנמוך, הר הקטן שבהם, ושמה תינתן תורה. הקדוש ברוך הוא מחפש את הענווה, מחפש את הפשטות. גם התורה הקדושה לא מוצאת מסילות לליבו של אדם שהוא בעל גאווה, אלא שנאמר, הוי כל צמא, לכו אל המים. התורה נמשלה למים. מה מים? עוזבים מקום גבוה והולכים למקום נמוך, כך גם כן התורה הקדושה מניחה אנשים בעלי גאווה והולכת למקום נמוך לאנשים בעלי ענווה. כמו הגמרא בנדרים אומרת, יזל מים מדליו, אל תקרא מדליו, אלא מדליו. ללמדך, היזהרו בבני עניים, כי מהם תצא תורה. מדליו לדלים שבעם. שם, אותם הדלים שבעם, התורה נמצאת בהם. מה העניין בדלים שבעם? למה דווקא הדלים שבעם יש בהם תורה? אין בהם גאווה. אדם שהוא דל, אז בדרך כלל מידותיו הם שבורות, הם חצויות. אין לו במה להתגאות. ולכן ממלא, יזל מים מדליו. אנחנו גם מוצאים ארון הברית. ארון הברית, שזה הארון שמכיל בתוכו את לוחות הברית. הארון שמכיל בתוכו את לוחות הברית. איך היו המידות שלו? המאתיים וחצי אורכו, והמאה וחצי קומתו. למה וחצי? אתה רוצה לעשות מידות לארון הברית? או תגיד המאתיים ואמה, או תגיד שלוש אמות ושתי אמות. מספר עגול, מספר שלם. המאתיים וחצי, בוא, אמה וחצי קומתו, וחצי וחצי. למה וחצי? בשביל להיות כלי לתורה, צריך את החצי. צריך לשבור מידות חצי, לא שלם. אתה לא מושלם. אם אתה מרגיש מצליחה מושלם, לא תהיה כלי קיבול לתורה. לכן ארון הברית, המידות שלו חצאים, המאתיים וחצי רוחבו, המאה וחצי קומתו, הכל חצאים. גם ארון הברית, איך הוא בנוי? בנוי על ידי כך שיש זהב, בבסיס שלו, בתוכו, יש עצי שיטים, יש ארגז של עצי שיטים, ומבית ומחוץ תצפנו. מצופה מבחוץ בזהב, בפנים עושים גם, מצפים אותו גם בזהב, ואז העץ, עצי שיטים של הארון, מצופה מבית ומחוץ. תמיד הייתה פה שאלה גדולה, למה צריך לצפות את ארון הברית מבית ומחוץ תצפנו? אם אתה עושה אותו זהב, אז למה צריך את העצי שיטים בכלל? לשמה צריך את העצי שיטים בפנים? הרי אף אחד לא רואה את העצי שיטים. הרי מצופה העץ, עץ, מהעצי שיטים שהיה במדבר, אותם העצים, בונים את ארון הברית, מצפים אותו מזהב, בזהב, מבית ומחוץ, מבפנים ומבחוץ. והשאלה נשאלת, אם אתה מצפה אותו בזהב, מבית ומחוץ, לשמה אתה בונה אותו מעצי שיטים? למה אתה בונה אותו מעץ? הרי לא רואים את העץ בכלל, רואים את הזהב, אז תשאיר אותו רק זהב וזהו זה. למה צריך את העץ בפנים? תשובה, תורה צריך לייקר, תורה צריך לכבד. מבית ומחוץ יש זהב, אבל בפנים, בלב בפנים, מה צריך להיות הרגשה? עץ, עץ, עצי שיטים. תצפה אותו בזהב, אפילו שאתה נראה עם הנהגה מכובדת, אבל צריך שהפנימיות שלך תהיה פנימיות עץ, שהתוך שלך יהיה ענווה, יהיה פשטות. זה המעלה הגדולה שמי שרוצה לזכות לעמידה הזאת של להיות כלי ראוי לקבל תורה. לכן ארון הברית מידותיו חצויות. ארון הברית בפנים שלו עשוי מעצי שיטים, מצופה זהב אם בית מחוץ, אבל בתוכו, כן, בתוכו נמצא העץ, עצי שיטים, ללמדך על מידת הענווה, שזה מה שצריך להיות לאדם. איך זכו לזה? איך הגיעו למעלה הזו של מידת הענווה? מה הדרך, מה השיטה לזכות למידת הענווה? ובכן, המסילת ישרים מעריך הרבה בזה, אבל אני אגיד לכם איזה הבנה גדולה, איך אפשר לזכות באמת למידת הענווה. ניקח כמשל, דוגמה, שני קפצנים שמקפצי נדבות ופושטים יד. בא איזה אחד, עבר, נתן לאחד דולר, והשני קיבל 100 דולר. זה מסתכל כמה קיבלת, אומר 100, וכמה אתה קיבלת דולר. האם זה שקיבל 100 דולר ירגיש גאווה על זה שקיבל דולר? הוא ירגיש שמחה שהוא קיבל 100 דולר, אבל הוא לא ירגיש אני יותר טוב ממך. שנינו קפצי נדבות, שנינו קפצנים,
ומה אתה יותר טוב ממני? שנינו פשטנו יד, נגזר מזלך שקיבלת 100, ואני נגזר מזלי לקבל דולר, אבל זה לא מעלה יתרה יש לך על פניי. לא שאתה יותר טוב ממני או אני יותר טוב ממך. אני קיבלתי דולר, זה המזל שלי. אתה קיבלת 100 דולר, זה המזל שלך. אבל שנינו אותו דבר. שנינו מקבצי נדבות. אם יש לי איזה יתרון, אם אני אדם, יש לי מעלה מסוימת, אם אדם יש לו קול, יכול להיות חזן, או האדם הוא גיבור, או האדם הוא עשיר. מה זה? זה לא אני. זה השם יתברך נתן לי. זה השם יתברך נתן לי. הכל מידו יתברך. אם הכל ניתן מעת הקדוש ברוך הוא, אז במה אתה מתגאה? אם אתה מרגיש שאתה עשית, אתה בנית, אתה פעלת, אז מתחילה מידת הגאווה לפעול. כשאדם מרגיש שהכל זה כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה. אבל ברגע שהאדם לא מסתכל על זה באופן הזה, אלא הוא רואה שאני כמו קבצן נדבות, כמו השני, פושט יד, ונתנו לי ונתנו לו, אז אני לא יותר טוב ממך, כי זה שיש לי אני משהו שלך אין, זה בגלל, לא בגלל שאני יותר טוב, זה בגלל שאני קיבלתי. השם נתן לי, לך לא נתן, לי נתן, מה לעשות? זה מה שניתן, כל אחד המזל שלו. אבל אני לא יותר טוב ממך, כולם אותו דבר. אני ואתה והוא והוא, כולנו אותו דבר. לזה יש מעלה כזו, זה יש לו עושר, זה יש לו חוכמה, זה יש לו גבורה, זה יש לו קול נעים, זה יש לו כל אחד היתרון שלו, זה מעלות. זה מעלות שקיבלו מתנה. אבל במהות, במהות זה אותו דבר. כולנו שווים, כולנו אחד. וזה מה שאמר יוסף. יוסף הצדיק שבא אליו פרעה ואמר לו, שמעתי עליך שאתה יודע לפתור חלומות. לכאורה יוסף היה צריך לומר, אני מומחה גדול לפתור חלומות. אני מה זה מומחה? ועוד איך, הרי יש לו אינטרס לבוא ולהשתחרר מהבית הסורים, למצוא חן בעיני פרעה. יגידו, אני מומחה גדול לפתור חלומות, אני ידען גדול. מה אומר משה? מה אומר יוסף? בלעדיי. אלוקים מעניין שלום פרעה. מי אני ומחיי? מה שאני יודע זה אלוקים שם בפי. האלוקים, מה שהשם ישים בפי, את זה אני אומר. בלעדיי, שימו לב, עוצמה, מה זה מידת הענווה? בלעדיי, יוסף הצדיק, המשביר לכל העם, אותו יוסף, שכאן יש לו הזדמנות פז, לצאת לחירות, לבוא ולמצוא חן בעיני פרעה, ולפאר את עצמו, להלל את עצמו, לבוא ולומר לפרעה, אני מומחה גדול בפתרון חלומות, אני כל חלום פותר, ויש לי כוחות נשגבים, אני יש לי כוחות מעולים, אני יודע לפתור ולכוון דברים ולעשות דברים, יוסף, לא מדבר על עצמו בכלל. הוא אומר, בלעדיי, אלוקים אין שלום פרעה. וגם כשהוא פותר את החלום לפרעה, הוא אומר לו, פרעה יראה אדם מוכשר, אדם נבון, אדם מבין, שיעשה לך את העבודה. הוא לא אומר, אולי כבודו, אני מציע את עצמי, יש לי הצעה, אדון פרעה, אני מציע את עצמי, אני מוכן להיות זה שיקבץ לך את התבואה, ויאסוף אותה, ואני המשביר לכל העם, אני יד ימין שלך, אני אעזור לך. הוא לא מציע את עצמו בכלל. יוסף אומר לו, יראה פרעה, אדם מתאים, אדם שיכול לעשות זה, זה פרשת השבוע. אנחנו מדברים בדיוק, זה מתאים בהחלט לפרשת מקץ. הוא אומר לו, אתה תראה פרעה, מישהו מתאים, שיהיה זה המשביר, שזה שיפרנס את העם וכו' וכו'. אתם רואים? יוסף הצדיק, גם כשהוא מגיע למצב שהוא יכול להשתחרר בבית הסורים, הוא לא מנסה לבוא ולהתפאר במעלותיו ולתלות את זה בעצמו בלעדיי. אלוקים יענה את שלום פרעה. אנחנו רואים אנשים כאלה ענקיים, אנשים כאלה גדולים, אברהם אבינו, משה ואהרון, דוד המלך, יוסף הצדיק, כולם. במעמד כזה נשגב מרומם, עם כל זה בלעדיי, אני כלום. כל מה שיש לי זה מתנת אלוקים. אם כל אחד ירגיש את זה, אנחנו מה נאמר? מה אנחנו? יתמי דיתמי. מה יש בידינו לומר? מה יש לאדם כאן להתפעל? יתרה מזו, בואו נראה שהמידה הזאת של הענווה היא המפתח לשלום בית, היא המפתח לכל ההצלחות. כי ברגע שאדם הוא ענב, הוא גם וטרן. אדם שהוא ענב הוא גם סולח. אדם שהוא וטרן הוא לא מקפיד. ברגע שאדם הוא יש לו מידת הגאווה, אז יש לו את הרדיפה אחר כבוד, הוא לא מוכן לסלוח. הוא לא מוכן לסלוח על כבודו, הוא פגיע, הוא רגיש. אדם שיש לו גאווה, הוא מסכן, אין לו חיים. אין לו חיים, כי הגאווה משגעת אותו. הכבוד, הרדיפת הכבוד שלו, משגעת האדם. ומחמת רדיפת הכבוד שלו, ותאוות הכבוד שלו, בן אדם, לא, אין לו חיים בכלל. תמיד מרגיש שחסר בכבודו, תמיד מרגיש שהוא צריך לעשות עוד ולפעול עוד ולהשיג כבוד, ואין לו כבוד מספיק שניתן לו על פי דין, ואז האדם חייב. אינם חיים.
זה כיוון אחד בפירוש הפסוק, רשע כגובה אפו בא לדרוש, אין אלוהים כל מזימותיו. פירוש שני אומר הרד"ק, אומר הרד"ק, רשע כגובה אפו, לא מדובר פה על כגובה אפו במובן של גאווה, כמו שפרש רשי ועוד, אלא הרד"ק מסביר, רשע כגובה אפו, אפו מלשון חרון אף, כאשר הרשע, כן, הוא, יש לו מידת הכעס, כל הכועס, אפילו שכינה, אינה חשובה כנגדו. אין אלוהים כל מזימותיו. אדם שהוא נגוע במידת הכעס, הכעס יכול לגרום לאדם, כל מה שהגמרא אומרת, כל הכועס, כל מיני גיהינם שולטים בו. כל הכועס, אפילו שכינה, אינה חשובה כנגדו. כל הכועס משכח תלמודו. מה זה משכח תלמודו? כעס, מה קשור? אדם כועס, שוכח תלמודו. שמעתם פעם, רופא מנתח לב, אם הוא התעצבן, שוכח לנתח? מה זה קשור? כל הכועס משכח תלמודו. כך חז"ל אומרים. איך זה קשור? אם איזה דוקטור, שהוא עכשיו מומחה לניתוחי לב, או רופא שיניים, אז מה, בגלל שהוא כעס, הוא ישכח את העבודה שלו, הוא יפסיק להיות מנתח, הוא יתבלבל, הוא לא יודע איך לנתח? מה הקשר? כל הכועס, כן, משכח תלמודו. פה מדובר על תלמוד התורה. התורה זה קדושה. וככה ההבנה של העניין. כל הכועס, משכח תלמודו. התורה לא נשארת בלב של אותו אדם שיש פה מידת הכעס. אדם שהוא רגזן, אדם שהוא כועס, הוא מאבד את התורה שהוא למד. גם אם לומד תורה, וישקיע בתורה, וברגע שיש לו את מידת הכעס, ואין לו את הנחת רוח, אפילו את התורה שהוא למד, שזה תורת אלוקים, זה לא חוכמה רגילה, זה לא מדע רגיל, זה לא רפואה, זה לא מתמטיקה, זה חוכמת אלוקים. החוכמה האלוקית לא נשארת בו. משכח תלמודו. ומצינו הרבה גדולים, שכאשר הם כעסו, שכחה מהם הלכה. נתעלמה מהם ההלכה. מתי? כאשר היה להם מידת הכעס. מידת הכעס, חרון אף, אה? דום עצבות. עצבות זה עוד עניין. זה עוד חיסרון גדול עצבות. אבל מידת הכעס, הכעס, הרוגז, זה גורם לאדם לשכח את תלמודו, והכעס הזה, כתוב, מביא רעה לבשרו, מביא, לא נדבר מבחינה בריאותית, שכאשר האדם הוא כועס, כאשר האדם הוא מתרגז, אז הוא מזיק לעצמו גם מבחינה רפואית. אבל זה חוץ המעשה. פה אנחנו מדברים מבחינה רוחנית, שכאשר האדם כועס, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. זה אומר הפסוק, רשע כגובה אפו, בא לדרוש, אין אלוהים כל מזימותיו. כי לא עובד עבודה זרה, זה הכוונה. אין אלוהים כל מזימותיו, כי לא עובד עבודה זרה. כי בזה שהוא כועס, מה הוא מראה? מה אתה כועס? הרי אם יש בורא עולם, אז הוא מנווט את העולם איך שזה לא יהיה. הכל, אין אדם נוקף אצבעו למטה, אלא אם כן גזרו עליו למעלה. הרי כל מה שקרה נגזר משמיים. על מה אתה כועס? על מה אתה כועס? כמו דוד המלך, כשעזב את ביתו, כשברח מפני אבשלום, מה היה? מישהו בא וצעק עליו, נכון? כעס עליו, צעק עליו. מה אמר לו אבישי בן צרויה לדוד? אמר לו, תן לי רשות ואני הורג אותו. אמר לו, למה אתה הורג אותו? השם אמר לו כלל. למה הוא מקלל? מי הוא בכלל? השם אמר לו כלל. זאת הנהגה נכונה. מה אני צריך לחוס עליו? להתרגז עליו? למה אתה אומר לי? משמיים אמרו לו שיצעק עליי. משמיים אמרו לו לחוס עליי ולקלל אותי. לכן דוד המלך קיבל את זה בעבר. מי שמאמין שבורא העולם מנווט את העולם, מכוון את העולם, מסדר את העולם, אז הוא יודע שהכל מאיתו יתברך. על מה יש לו לכעוס? על הפסד לא צריכים לכעוס. נשברה צלחת, לא צריך לכעוס. נגזר שצריך לשבת צלחת. התבשיל נשרף, לא צריכים לכעוס, כי נגזר שהתבשיל נשרף. יש בורא עולם, שהוא קובע הכל. הקדוש ברוך הוא משגיח על העולם, השגחה פרטית. מה? מחפר עוונות, זה עוד, כן, הסיבות למה בורא עולם עשה, זה עוד עניין. אבל ודאי שיש פה מישהו שהחליט שזה יעשה. אם יש מישהו שהחליט, מה אני כועס? על מה אני אכעס? מה יש לכעוס? על שום דבר אדם לא צריך לכעוס. כל מה שקורה, מכוון מלמעלה. אדם שחי באמונה הזאת, העולם שלו נראה אחרת. העולם שלו נראה אחרת. הוא בנחת. יש פנצ'ר בגלגל, בסדר, חייך. פנצ'ר בגלגל, בא לעזות. כן. זה רצון השם, הפנצ'ר בגלגל. יש לך, התפוצץ הצינור בבית? גם כן, יש התפוצץ צינור בבית. לא קרה שום דבר. אדם לא מגיע לידי כעס ברגע שהוא יודע שיש את ההנהגה השמימית, את ההנהגה האלוקית, שהיא למעשה המכוונת והמוליכה.
זה רק בתנאי שאדם יודע שיש בורא מעליו. לכן, כל הכועס, כי לא עובד עבודה זרה. כי בזה שהוא כועס, מה הוא מראה? שאין בורא, ואין מי שיכוון, ואין מי שיניק. אני אביא דוגמה, מסכת שבת. הגמרא אומרת, מסכת שבת, מעשה בהלל הזקן. הלל הזקן, שהיה נשיא ישראל, היה חכם של החכמים, מגדולי גדולי גדולי התנאים, שהעמיד את גדולי התנאים, ובוא נאמר, רוב התלמוד ורוב המשנה התחברה בזכותו של הלל הזקן, שענק וגדול בתורה. אותו הלל, הגמרא מספרת, מעשה בשני אנשים, שהתערבו ביניהם, האם הלל יכעס? האם אפשר להביא אותו לדכעס? היה ידוע מפורסם שהלל לא כועס. מה שלא יעשו לו, הוא לא כועס. עמדו אותם שניים והתערבו שהלל, לאחד אמר, הוא לא יכעס, השני אמר, אני אביא אותו לדכעס. אם אני אביא אותו לדכעס, אנחנו מתערבים על סכום מסוים. 400 דינרים. טוב. מה עשה אותו אדם? אמר, עכשיו אני מראה לך שהוא כועס. יום שישי, ערב שבת, היה הלל חופף את ראשו, מתכונן לשבת. היה אותו אחד, בא לרחוב של הלל, והיה צועק, מי כאן הלל? מי כאן הלל? צעקות גדולות, מי כאן הלל? הלל שומע, צועקים בחוץ, מי כאן הלל? הרי לא קוראים לו בשפה יפה, מורנו ורבנו, רבנו הלל, לא, מי כאן הלל? מי כאן הלל? עם כל זה, הלל לא עשה חשבון, ולא לשום דבר, אלא התעטף, ולא חיכה, אמרו, תחכה רגע, התעטף, יצא בו. אמרו לו, כן בני, מה אתה צריך? אמרו לו, אתה הלל? אמרו לו, אני הלל. אמרו לו, תשמע, יש לי שאלה גדולה בשבילך. אמרו לו, שאל בני, שאל. שאלה גדולה, תשאל. אמרו לו, תגיד לי, למה אותם אלה שהם הולכים, גרים בין ביצעי המים, הרגליים שלהם הם רחבות. כן, הרגליים רחבות. למה יש להם רגליים רחבות? אמרו לו, הלל, שאלה גדולה שאלת. תראו את הענבה שלו, איך הוא עונה לו. קודם כל אומר לו, שאל בני שאל. שאל בני שאל, קודם כל תשאל. ובנחת, הוא לא אמר לו, נו נו, אלא שאל בני שאל. אמר לו, וכשהוא שאל את השאלה המצחיקה הזו, למה הרגליים של האפריקנים הם רחבות, כן? אז הוא אמר, תגידי, זה מה שמטריד אותך? ערב שבת, לשאול אותי, למה הרגליים של האפריקנים הם רחבות? אבל מה אומר לו הלל? שאלה גדולה שאלת, איזה שאלה? גם לכבד אותו, להיעקר אותו. אומר לו, בגלל שהם הולכים בין ביצעי המים, אז לכן הם הולכים בלי נעליים, ולכן רגליהם שטוחות, רחבות. כי הם לא הולכים עם נעליים, כי הולכים בין ביצעי המים, ולכן רגליהם רחבות. אמר, טוב, תודה רבה. הלך, הלך, הלל הזקן, חזר לחוף את ראשו עוד הפעם, ערב שבת. חזר אותו בן אדם, ועוד הפעם, אומרת הגמרא, הוא צועק, מי כאן הלל, מי כאן הלל. גמרא בשבת הפלמד. מי כאן הלל, מי כאן הלל. עכשיו תשמע, כבר ראית פה, כבר ראית מי כאן הלל. אתה כבר מכיר את הבית שלו, מה אתה צועק עכשיו ברחובות? תפוק בדלת. לא, מי כאן הלל, מי כאן הלל. והלל, עוד הפעם, יודע מי זה הנודניק, כבר שמע אותו פעם אחת. לא עושה חשבון, מתעטף, יורד למטה, רואה אותו. הוא לא אומר לו, נו, נודניק, מה אתה רוצה? לא, כן, מה כבודו? אומר, שאלה יש לי, יש לך, בבקשה, שאל בני שאל, עוד הפעם, בן אחת. אומר לו, למה אלה יש במדברות, כן, אלה הולכי המדברות, הסינים האלה, למה יש להם עיניים, עיניים צרות ככה, עיניים מלוכסנות? אז הוא אמר לו, שאלה גדולה שאלת, עוד הפעם, ואיזה ענבה, איך הוא אומר לו, שאלה גדולה שאלת. אמר לו, בגלל שהם במדבר, שם החול אף, אז החול, הם צריכים למצמץ בעיניים, שהחול להיכנס להם לעיניים. לכן נהיה להם בגנים שלהם עיניים מלוכסנות כאלה, עיניים צרות, שלא ייכנס החול לעיניים שלהם. אמר, תגיד לי, אתה הוא הלל, נשיא ישראל? אמר לו, אני הלל. אמר לו, אם ככה, שלא ירבו כמותך בישראל. אמר לו, חס ושלום, מה עשיתי? מה רע? אמר, בגלל אחרי הפסדתי 400 זוז. אמר לו, למה? אמר, התערבתי עם חברי, שאני אצל להכיס אותך, ואני לא מציע להכיס אותך. אמר לו, הלל, שווה הלל, שתפסיד עליו 400 ועוד 400, ולא תבוא, ולא תגרום לי להגיע לידי כעס. זה הלל הזקן. ענק שבענקים, גדול שבגדולים, נשיא ישראל. אבל לא בא לידי כעס. כמה שהתנהגו כלפיו, לכאורה בצורה שהייתה אמורה לגרום לו להיות כועס ומתרגז, שום דבר לא דיבר אליו בכלל. רבי מאיר בעל הנס. מסופר עליו שרבי מאיר היה דורש בבית הכנסת, והיה נותן שליש בהגדה, שליש בהלכה, שליש במשלים, בשביל שכל העם יוכל להבין. התלמידי החכמים בהלכה.
הפחות הבינוניים, אז באה הגדה. והבעלבטים, הנשים, וכדומה, משלי שואלים, כל מיני משלים, מושכים את הלב. הייתה איזו אישה אחת, ליל שבת, שעמדה, ישבה בעזרה, והייתה מקשיבה קבוע לדרשות של רבי מאיר בעל הנס. שומעת את הדרשות שלו. ורבי מאיר, באותו יום שישי, נתן דרשה מופלגת יותר, ארוכה יותר. והאישה לא שמה לב שהשעון מתקרב, והזמן מתעכב, והיא שומעת הדרשה מוקסמת, עד שרבי מאיר סיים. היא באה לצאת מהדרשה, היא רואה חושך בחוץ, אוי ואבוי. היא הכרה את הזמן, רבי מאיר נתן דרשה ארוכה, והיא עכשיו צריכה לבוא הביתה, ובעלה כבר בטח בבית, והוא יכעס עליה מאוד, למה היא מאחרת? זה שולחן שבת. היא מגיעה הביתה, היא רואה את בעלה, ניצב בחלון, יוציא מהעיניים שלו גיצים של אש, עלה עשן באפו. והיא מבקשת סליחה, מלמטה צועקת, סליחה, סליחה, מכילה, מתנצלת, מתנצלת. הוא אומר לה, תשמעי, איפה את היית? אמר לו, מכילה כבודו, אני הייתי בדרשה, לא שמתי לב לזמן, והדרשה קצת הייתה ארוכה, ולכן איחרתי. תלכי לרב הזה, שנתן את הדרשה הזו, עד שלא תלכי בפנים שלו, את לא נכנסת הביתה. את צריכה לירוק על הפנים שלו. ואם לא תלכי על פניו, את לא חוזרת הביתה. התחילה לבכות. איך אני אלך לרבי מאיר בעל הנס, נירק לו על הפנים? ישבה שם בחוץ. ותבינו, אז לא היה זכויות האישה ועניינים, אגודה כזאת ואגודה אחרת. הייתה זרוקה בחוץ מסכנה, והוא אמר לה, את לא נכנסת הביתה, אם לא תלכי על פניו של הרב הזה. שנתן את הדרשה הזו, רבי מאיר. רבי מאיר יושב התלמידים שלו. הוא רב רוח הקודש, מה קורה עם האישה הזאת. אמר לתלמידים, יש לי איזה מחלת אור בפנים. אני צריך אישה ירקנית, שתירק על פניי, בשביל להתרפות איזה סוג של אנטיביוטיקה של פעם, שלוקחים מהחיידקים שיש באישה, יש לתל אישה בפה, זה מרפא את הנגעים האלה באור. אני צריך אישה ירקנית שתירק לי על פניי. אמרו לו, כבוד איפה נמצא אישה עכשיו? ליל שבת, כולם בבתים שלהם. אמרו לה, שם יהיה בזה, חמצו בחוץ, תחפשו, תמצאו. יצאו, באמת מצאו את האישה הזאת, השאירות עליה בגינה שם, מחכה לבעלה שיסכים לקבל אותה הביתה. אמרו לה, גברת, תעשי טובה, הרב שלנו במצוקה. הוא צריך אישה ירקנית שתירק לו על הפנים שלו. האם את מוכנה לבוא לי רק על הפנים של הרב שלנו? בשביל להתרפות. אמרה להם, מי זה הרב שלכם? אמרה לה, רבי מאיר, רבי מאיר! או, השתבח שמו לה, תודה רבה, ריבונו של עולם. אני עכשיו אעשה לו טובה לרבי מאיר, וגם אני אחזור הביתה לבעלי. מיד ביתה. אמר לרבי מאיר, בבקשה, ביתי, אמרו לי הרופאים שאני אשליט את זה, תלכי על פניי 7 פעמים, שנוכל להתרפות. אמרו לו, שם יחוד קודשא בריך הוא, אני אבל לקיים מצווה, לשמוע בכל חכמים, לרפות את רבי מאיר, ירקה על פניו 7 פעמים. לאחר שירקה על פניו 7 פעמים, רבי מאיר בא לנס. אה, סתם ישנה רבי מאיר, גדול התנאים. אומר לרבי מאיר, ביתי, לכי עכשיו לבעלך. תגידי לו, אתה ביקשת ממני, לירוק על פניו של הרב שלי פעם אחת, הנה, אני ירקתי על פניו לכבודך 7 פעמים. בשביל מה? שיש שלום בית. איפה הגדלות של רבי מאיר בעל הנס? היה מוכן לספוג ביזיונות, השפלה, שירקו על פניו 7 פעמים, בשביל לעשות שלום לאישה. אם לא מידת הענווה, והנחתנות, והרגיעה, והשלווה. הכעס והענווה, אלה שתי המידות שמשתלבות זה עם זה. ברגע שיש ענווה, אין כעס. אם יש כעס, סימן שאכן יש גאווה. מי לנו יותר גדול מאשר אליאב? אליאב, אחיו של דוד. כאשר הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל הנביא, אמר לו, לך לישי, אחד מבניו, אמור להיות מלך, כי שמואל הנביא. מי נכנס? הראשון, אליאב. הסתכל עליו, הבן הבכור. הסתכל עליו שמואל, אמר, זה מתאים להיות מלך. היה לו הוד ותפארת של מלוכה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא בו בחרתי, כי מאסתיו. מאסתי אותו מלהיות מלך. הוא לא מתאים להיות מלך. אומרים חכמנו, למה מאסתיו? למה מאס בו? זאת אומרת, הוא היה ראוי, השם מאס בו. בגלל שכאשר הגיע דוד, בזמנו, כשהיה מאבק עם גוליאת, והיה אומר לאנשים, למה אתם לא נלחמים בגוליאת? תכריזו מלחמה נגדו. בא אליו אליאב, כתוב, יחר אף אליאב ודוד. כעס על דוד. אמר לו, מה, אתה עזבת את הצון בשביל לבוא פה לבזבז את הזמן שלך? תחזור חזרה לכבשים שאתה רגיל להיות שם. על הכעס הזה, איבד אליאב את הזכות להיות מלך. יכל להיות מלך, ומלך המשיח היה יוצא מזרעו, אם לא היה בו מידת הכעס. בגלל שהוא כעס, איבד את הזכות של המלוכה. אדם לא יודע, על ידי כעס,
על ידי רוגז, מאבד טובה הרבה. טובה הרבה. מה יותר מאשר יעקב אבינו? הוא עובד 7 שנים ועושה חוזה עם לבן, חוזה מפסודה. אהב אותך 7 שנים ברחל, ביתך הקטנה. שם לו גם כן מה שנקרא, סגר אותו מכל הכיוונים. אני אהב אותך 7 שנים, אבל במי? ברחל. ואם תחליף את השמות, תקרא ללאה רחל ורחל תקרא ללאה, או תביא לי מישהי מבחוץ קוראים לביתך, תביא לי מישהי אחרת מבחוץ, תקרא לרחל, רחל, ביתך. ואולי תחליף בין לאה לרחל, ותקרא לרחל, לאה, וללאה תקרא רחל, אמר לו הקטנה. ביתך, ברחל, ביתך, הקטנה. עם כל זה, בליל החופה שלו, שאחרי 7 שנים, הוא רוצה להתחתן עם אשתו, מחליף לו את רחל בלאה. מה אומר לו יעקב בבוקר? האם כתוב, ויחר אף יעקב, כעס, התרגז, לא. ויאמר יעקב ללבן, למה זה רימיתני? ויאמר יעקב, ויאמר, לא וידבר, ויאמר. ברוגע. ברוגע, בענווה. ויאמר יעקב. כך אומר מורי ורבי הגאון הרב נאמן. זכר צדיק לברכה, מביא את זה בספרו, כן, דרכי מוסר. ויאמר יעקב, למה זה רימיתני? לא וידבר, לא כעס, לא יתרגז, אלא דיבר בנחת. וידבר זה קשות. ויאמר, זה אמירה רגילה. ויאמר יעקב, למה זה רימיתני? הגמרא במסכת ברכות, דף י"ח מספרת. תראו דוגמה קלאסית, איך נוהג חסיד. כל מקום שכתוב בגמרא חסיד, הרבה דעות אומרות שזה רבי יהודה ברבי אלעאי. הוא נקרא חסיד. אומרת הגמרא, מעשה בחסיד. גמרא ברכות דף י"ח. מעשה בחסיד אחד, שהקנית אותו אשתו. מתי זה היה? בשנת בצורת. למה? כי כאשר היה שנת בצורת, היה לו דינר. והוא בא אליו איזה עני. והדינר הזה נתן אותו לעני. ואשתו של החסיד, היא שאלה אותו, איפה הדינר שלנו? אמרה, מסכן בא אליי בן אדם, אין לו מה לאכול, נתתי לו. אמרו לו, אבל מה אתה מדבר? אנחנו בעצמנו זקוקים. אנחנו בעצמנו עניים. ועכשיו שנת בצורת, צריכים את הדינר, מה אתה מחלק את זה עניים? הקנית אותו אשתו. מה עשה? עזב את הבית והלך למקום אחר. לא לריב עם אשתו. מתי זה היה? בראש השנה. ערב ראש השנה. כן? לאן הלך? לא פחות או יותר, לבית העלמין. הלך לבית העלמין, הלך לישון שם בין הקברות, הלך לישון. כנראה לא היה בית מלון, לא היה פונדק, מסכם מה יעשה? קנית אותו אשתו, הלך לבית העלמין. ואז הגמרא מספרת סיפור שלם, לא נעמוד בזה עכשיו, שהרוחות נגלו אליו, התחילו לספר מה עושה העולם, מה עושה בורא עולם בעולם באותה שנה, ואז נתגלה לו שם איזה דבר, איך זורעים באותה שנה, מתי הגשם ירד, אז פעם אחת הוא עשה כמו שאמרו לו, לשנה שנייה הלך לכתחילה לישון שם, בלי לקשר לקנית אותו אשתו, הלך לכתחילה לישון, שמע אותם מה לעשות, ועשה כמו שהם אמרו, והוא הרוויח והתעשר. אמרה לו אשתו, מה קרה רבי יהודה? נהיית פתאום עשיר. כל העולם עושים משהו ומפסידים ואתה מרוויח. ואז לא היה ברירה עד שאמר לה את סודו. אחר כך הסיפור אומר שהיא רבה עם אמא של אחת הנפטרות שהייתה שם, שהייתה בעניין, והיא אמרה לה, ביזתה אותה, ובגלל זה הפסיקו לדבר, והפסיק הסיפור הזה, הגילוי שהיה לרבי יהודה ברבי אלעאי בבית העלמין. עד כאן הסיפור בקיצור רב, אבל אני רוצה לעמוד על נקודה אחת. מעשה בחסיד, בשנת בצורת, שנתן פרוטה לעני, והקנית אותו אשתו. מה עשה? הלך לישון בבית הקברות. לא מצא רבי יהודה ברבי אלעאי, החסיד הזה, מה לעשות בליל ראש השנה, ללכת לישון בבית הקברות? הרי אני בליל ראש השנה, מה אנחנו אוכלים? תפוח בדבש, שמסמנה מילתא. אוכלים דלעת, קרע רוע גזר דיננו, כן? אנחנו אוכלים רימון, שירבו זכויותינו. מה זה עושה? הולך לבית העלמין, שם שם מזרון וישן ליד קברות. זה ממש בסמנה מילתא. איזה? זה בסמנה מילתא לא בכיוון ההפוך. כך שואל הגאון רבי ישראל סלנטר. אומר, הייתכן שהחסיד הזה ילך לבית העלמין ערב ראש השנה? בסדר, קנית אותו אשתו. תחפש משהו אחר, אבל מה אתה הולך לשם בבית העלמין? אומר, לא. אותו חסיד, הוא היה כל כך חסיד. שהוא עבד על המידות שלו. וזה היה ערב ראש השנה, שהאדם צריך להיות נקי, לשלם במידותיו ובמעשיו. מה קרה לו? הוא ראה שהאישה הקנית אותו. הוא קנת מדבריה. הוא נפגע מדבריה. מעשה בחסיד אחד,
שהיא קנתה אותו אשתו. האישה היא קנית אותו. ואה, אם אני מקבל הקנתה, אם אני הוקנתי, אם אני נפגעתי, משהו במידות שלי חסר. עכשיו זה ראשון, צריך לתקן. איך מתקנים מידות? הלך לישון בבית העלמין. כשאתה ישן ליד המצבות, ואתה מבין, זה מותר האדם, מה נשאר לי? כלום. הרי מה התחנה הסופית? זה להיות פה סלע באדמה, להיות קבוע ברצפה. זה התיקון הכי גדול למידותיו. האמת, כל אחד מאיתנו, מי שרוצה לחזור בתשובה, שיקח מזרון, תיקח מזרון וקרית, וישקף שם בסגולה, בבית העלמין, לילה אחד, הוא יגדל זקן מכאן ועד באר שבע. הוא יחזור בתשובה ועוד יחזור בתשובה. לא פחד, הוא יתחיל להבין מה אמור לקרות עוד מעט. מה אמור לקרות עוד מעט? עוד מעט הוא אמור להיות שם, זה תחנה סופית. מי שחושב שיש לו תחנה אחרת, שיגיד, אין תחנה אחרת. זה התחנה הסופית של החיים שלנו. ממילא אם זה התחנה הסופית, זה אותו חסיד אמר, אני אשתי מקניתה אותי? מה אני נפגעתי ממנה? מה אני לקחתי ללב? אם היא קניתה אותי, אני צריך לתקן את מידותיי. מה הפתרון? ללכת לבית העלמין. גמרא מסכת ברכות דף י"ח, הלך לבית העלמין. אחר כך התפתח הסיפור מה שהתפתח, אבל על כל פנים הוא הלך לשם. מה היה צריך להיות מבסוט? שיורדים עליו? ש? שהאישה יורדת עליו? לא, הוא היה צריך לא להיות מבסוט, לא להיפגע. לא להיפגע. אם האישה אמרה מה שאמרה לך, נגזר עליה, מה למדנו מקודם? שום דבר לא... לא מקרה. לא מקרה, אין מקרה. הכל נגזר בהשגחה. ואז אם הכל נעשה בהשגחה, אם הכל מכוון מלמעלה, האדם לא צריך להיות פגיע. ולכן אם נפגעתי, המידות שלי עדיין לקויות. ולכן הוא רצה לשבר את מידותיו. כך אומר רבי סייסא לנטר, גם בספר כוכבי אור, כן, מביא גם כן את הביאור הנפלא הזה. שלכן הוא הלך לבית העלמין בשביל לתקן את מידותיו, להשלים אותם. כי כשאדם רואה מה החידלון שלו, מה הסוף שלו, אז הוא כבר לא נמצא במצב של פגיע או רגיש או סופג משהו. מידת הכעס להרחיק אותה ממך. ברגע שאתה יודע שהכל מכוון מלמעלה. מסופר על אחד מגדולי המורים, רבי חייל מיכל מזלוטשוב, זכר צדיק וקדוש לברכה. שהוא היה עני מרוד, לא היה לו הרבה כסף. אבל כשאביו נפטר, אביו הקדוש נפטר, השאיר לו בירושה תפילין קדושות. תפילין קדושות. והאדמו"ר הרבה, היה לו כמה בנות. והגיע הזמן, צריכים לחתן אותן. הרבנית שלו אמרה לו, רבה, הגיע הזמן לחתן את הבנות. אמרנו, נו, השם יעזור, נחתן אותן, מה שיש. אמר לו, אין לנו מה שיש. מה שיש הוא כלום, אין מה שיש. אמר, אז מה אני אעשה? להתפלל, שהשם יעזור לנו. אמר לו, לא, יש לך תפילין. אמרנו, נו, לא אמרנו. התפילין של האבא שלך, אם תציע אותה למכירה, תוכל לקבל עליהם דמים מרובים. כי כולם יודעים מי הניח אותם. וזה אבא שלך הקדוש. אם תמכור את התפילין, אתה תקבל עליהם דמים מרובים. נוכל לחתן את הילדים. אמר לה, אני לא מצטער. התפילין של אבא שלי, אני לא מוכר. זה תפילין של אבא, תפילין קדושות, מהודרות, אני לא מוכר אותם. מצטער. לחתן את הילדים, נכון, זה מצווה גדולה, אבל לא חשבון התפילין שלי. תפילין לא מוכר. והיה היום, הגיע חג הסוכות. אין אתרוגים בכל המדינה. היה מצב קשה. ולהשיג אתרוג, יש אתרוגים בודדים שאפשר לקנות בדמים מרובים. מה עושה הרבה? אין ברירה. אמר, תפילין זה הידור מצווה. יש לי תפילין. תפילין של אבא זה מעלה גדולה. מצד שני, אתרוג זה קיום המצווה. זה קיום המצווה. אני חייב למכור את התפילין. מסכן לקח את התפילין בדמעות של איש, מכר אותם. ולקח את הדמים של התפילין, וקנה אתרוג מהודר, והוא בא שמח הביתה, שהנה עכשיו הוא זוכה לקיים מצוות אתרוג ולולב, כמו שצריך. איך שהגיע הביתה, אשתו רואה את האתרוג המהודר בידו, ואומרת לו, רבה, מאיפה יש לך כסף לקנות את האתרוג הזה? אמרה לה, אני ברוך השם, לקחתי את התפילין, מכרתי אותם, בדמים שלהם קניתי את האתרוג. היא שמעה את זה, כעסה, כעס ורוגז, תפסה את האתרוג, ושברה, זרקה את זה ופסלה אותו, כן? הפתאום נשבר. למה? כי היא אומרת לו, לחתן את הילדים לא היית מוכן למכור את התפילין, שהאתרוג שלך היית מוכן, והיא כעסה מאוד, ושברה את הפתאום לאתרוג. הסתכל רבי חייל מיכל, הסתכל על האתרוג ואמר, תפילין של אבא אין לי, אתרוג עכשיו גם אין לי, אם אני אכעס, גם אני אכעס, אז מה עשיתי?
אז עכשיו היצרה ייקח את הכל. גם תפילין אין לי, גם אתרוג אין לי, וגם כן יחס. אז אני לא יחס. לפחות, אני יהיה לי שכר על דבר אחד. שכר על דבר אחד שלא כעסתי. היה לי סיבה גדולה לכעוס, ולא כעסתי, אני לא כועס. מספר לחפץ חיים, שהוא נסע בזווג שני, כשהיה מבוגר יותר, עם איזו אישה. וכשחפץ חיים בנה את הסוכה, בנה אותה במקום מסוים. כשבאה האישה וראתה את הסוכה שחפץ חיים בנה, תבין אותו, זה גדול הדור. עד שהוא בנה סוכה, לקח לו זמן. עבד קשה, דפק מסמרים, וחיבר את הקרשים, סידר את הסכך. הנה הסוכה מתתי לה. אומרת לו, בישראל מאיר, המקום של הסוכה פה לא נראה לי כל כך. זה לא מתאים, הכניסה הזה, זה. הייתי רוצה שהסוכה תעמוד בצד הזה של החצר, צד הימני. חפץ חיים, לא אומר מילה. מפרק את הסוכה, מעביר אותה לצד השני, הרכיב אותה, סידר אותה. מה האישה הזאת, הנודניקית, כן? מסתכלת על הסוכה. אומרת לו, ישראל מאיר, אני חושבת שהמקום הראשון ששמת את הסוכה, זה יותר טוב מפה. אולי תחזיר את זה בחזרה לאיפה שהיה. אחד אחרי מה היה עושה לה. מה עשה? והיה גם מבוגר. מה עשה חפץ חיים? לא אומר דברים. פרק את הסוכה, והחזיר אותה למקום הראשון שהיה. לא כעס ולא רגז. איך משיגים את זה? איך משיגים את זה? הכל מלמעלה. כשאתה יודע, הכל מלמעלה זה התיקון שלך, אתה צריך לעבור את זה, מה אתה כועס? אם מישהו אמר לך מילה לא במקום, היה צריך להיות לך. אם אתה נפצעת, היה אמור להיות. אם אתה הפסדת, היה אמור להיות. כל דבר נגזר מלמעלה. ואז אתה אין לך על מה לכעוס, אין לך על מה לרגוז. אתה יכול רק דברים לשנות, אם תתפלל טוב. תתפלל טוב, ודברים ישתנו לטובה. אבל אין שום דבר שאתה אשם בזה, שהפלוני אשם, אחר אשם, שאתה כועס ורוגז על זה ועל זה, על מה שקרה ועל מה שלא קרה. כי כל מה שקורה, הכל מאיתו יתברך. לכן כל הכועס, כל מיני גיהנם שולטים בו. וזה מה שאומר הפסוק. רשע כגובה פה, מה הוא אומר? אין אלוהים כל מזימותיו. הוא כבר... אין, בורא עולם לא נמצא מול העיניים שלו. כי ברגע שאין בורא עולם מול העיניים שלו, זה הסיבה שיש לו את הכעס ויש לו את הרוגז. מה שלמדנו היום בשיעור, למדנו את המעלה של מידת הענווה ומידת ההתרחקות מהכעס. שהאדם לא יכעס, שהאדם לא יתרגז, מדרגיסה שהאדם יהיה ענו. אלה שתי המידות הטובות שאדם יסגל לעצמו. מידת הענווה, כפי שראינו בגדולי עולם, איך הם נהגו בענווה ובצניעות, ומידת הכעס, לא לרגוז ולא לכעוס. כמה מילים על חנוכה. ידועה השאלה המפורסמת של מרן הבית יוסף, שהוא שואל, מדוע מדליקים 8 ימים ולא 7 ימים? הרי הנס היה רק 7 ימים, כי הרי ביום הראשון היה מספיק שמן שיספיק ליום הראשון. למה מדליקים 8 ימים? היום הראשון זה טבעי, השמן מספיק, די והותר בשביל לדלוק. אז למה צריך 7 ימים? אומר, הבית יוסף כמה תירוצים בזה. אבל ניקח תירוץ שאומרים בעלי המוסר, תירוץ נפלא. רגילים להתפעל רק מתי שרואים את הניסים והנפלאות. את הדברים שהם לא כמו שהטבע בנה, שהטבע עשה. רגילים להתפעל מדברים שהם לא שגרתיים. אם אדם מתחיל לרחף באוויר, תראה מה זה, הוא מרחף באוויר. אם אתה רואה בן אדם שהוא יכול להוציא אש מפיו, אתה אומר מה זה, זה דרקון? איך הוא מוציא אש מהפה? איזה כוח יש לו? אתה רואה דברים לא טבעיים, אתה מתפעל. אתה מבין שיש לו, שזה משהו לא שגרתי, וזה גורם להתפעלות. אבל מהנהגה הטבעית אתה לא מתפעל. כשאתה שם גרעין ברצפה של דלעת, ולאחר זמן יש דלעת ענקית, מגרעין לבן קטן ששמת ברצפה, אתה לא מתפעל. אתה אומר, שמתי גרעין, נהיה דלעת. למה אתה לא מתפעל? כי התרגלת. ההרגל גורם לך לא להתרגש, לא להתפעל. כשאתה שם דלק במכונית, ואתה שם גז ונוסע, אתה לא מתפעל. וואו, האוטו נוסע, הדלק עובד. ברור שהדלק עובד. הדלק נותן... הדלק נותן לך בערה. אבל אם ישימו לך שם מים מהברז, והאוטו נוסע, אתה תתחיל לקבוץ מרוב שמחה. אתה מעכשיו נוסע בחינם. תתחיל לנסוע מדמת באר שבע, חופשי חינם. למה? מים נוסע.
אז כשהמים נוסע, אתה מתפעל, איך מים נוסע, איך מים דולק, איך מים... כשאתה שם שמן ואתה מדליק אותו, אתה לא מתפעל למה השמן דולק, כי השמן דולק. אבל אם תשים שם חומץ, או תשים יין וידלק, אתה תגיד, או, הייתכן שמים גורם לנר לדלוק, שם מים דולק, לא יכול להיות. זה התנגדות של האש. אבל צריך לדעת, שמה שהשמן דולק, זה לא בגלל שהשמן יש לו כוח דלקה, כיוון שהשם מתברך אמר לשמן שהשמן ידלוק. השמן, מה שהוא דולק, זה במאמרו יתברך. כשלא היה שמן לביתו של רבי חנינה בן דוסה, אמר לה, מה יש? אמר לו, מעט חומץ. אמר לו, מה הבעיה? מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לו חומץ וידלק, וידליק הנר מחומץ, ודלק עד מוצאי שבת. למה? מי שאמר, הוא יאמר. כלומר, גם השמן שהוא דולק, זה בזכות המאמרו של הקדוש ברוך הוא. בורא עולם, הוא זה שטבע ואמר שהשמן יש לו כוח בעירה. כשאתה שם את הגרעין ברצפה ויוצא דלעת, שם איחור ברצפה ויוצא עץ, מי עשה את העץ? בורא עולם עשה את העץ. אלא מה? למה אתה לא מתפעל כשאתה רואה תפוז, כשאתה רואה אשכולית, כשאתה רואה אבטיח? למה אתה לא מתפעל? כי התרגלת. הרגל, נעשה הטבע, התרגלת אליו, אתה לא מתפעל. אבל דבר שהוא לא שגרתי, אתה מתפעל. אז כן, ממה אתה מתפעל בנס חנוכה? שדלק שבעה ימים, היה מספיק ליום אחד, שבעה ימים זה דלק באופן פלאי. אתה עושה מסיבה, עושה נס גדול, הנהגת השם. אבל רגע, ומה עם היום הראשון? נכון, זה טבע. אבל גם זה דיבורו של בורא עולם. גם זה הנהגה של השם יתברך. לכן אומרים בעלי המוסר, אנחנו חוגגים שמונה ימים. גם את היום הראשון, שהשמן בער באופן הטבעי, גם זה הנהגה אלוקית. אין הבדל בין היום הראשון לבין שבעת הימים. כל הימים זה הנהגת השם. ימי החנוכה, אלה ימים שבהם אנחנו מרגישים בחוש את הנהגת השם. על ידי זה שנעשה נס כזה גדול. אבל למעשה, בורא עולם מביט עלינו, משקיף עלינו בכל עת ובכל רגע ובכל שנייה. השם מטבח משגיח. חנוכה זה רק מסמל את ההשגחה הפרטית. והאורות האלה שאנחנו מדליקים, הנרות האלה אנחנו מדליקים, זה להראות השם יתברך מביט עלינו, מציץ עלינו, מסתכל עלינו כל הזמן, ובעזרת השם יתברך, כשנרגיש את השם יתברך קרוב אלינו, מביט עלינו, אז גם נוכל להרגיש טוב עם עצמנו, שנדע אנחנו נמצאים בידיים בטוחות. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. חג אורים, שמח ומבורך לכולם. חג אורים.